שלום וברכה. אנחנו בעזרת השם נעסוק מעט במדרש על פרשת חוקת. אז ברשותכם, המדרש שאני רוצה לעסוק בו זה המדרש שעוסק בפסוקים מאוד מאוד, נקרא לזה סתומים, שבסוף הפרשה. בסוף הפרשה, בשישי של הפרשה, תורתנו הקדושה אומרת, ויסעו בני ישראל ויחנו באובות. ויסעו מאובות ויחנו באיי העברים במדבר אשר על פני מואב ממזרח השמש. משם נסעו ויחנו בנחל זרד. משם נסעו ויחנו מעבר ארנון אשר במדבר היוצא מגבול האמורי, כי ארנון גבול מואב בין מואב ובין האמורי. אז קודם כל, כמה פסוקים שמתארים לנו את מסעות בני ישראל במדבר עד שמגיעים לארנון. בסדר? טוב. פסוקים הבאים. על כן יאמר בספר מלחמות אדוני את ואהב בסופה ואת הנחלים ארנון. עכשיו אנחנו לומדים פה שיש ספר שנקרא ספר מלחמות אדוני. כנראה איזה קובץ של כתבים שהיו בידי בני ישראל שרשמו אותם. ומה רשמו אותם שם? כל מיני מלחמות שהקדוש ברוך הוא עשה להם. ומה, איזה סיפור הופיע שם? את הספר, את הסיפור של ואהב וסופה, ואת הסיפור של הנחלים ארנון. ואשד הנחלים אשר נטע לשבט ער ונשען לגבול מואב. וככה לכאורה בפשוטו, יש הנחלים האלה הם הם באזור מקום שנקרא ער, כן, שבט ער, וזה קרוב לגבול מואב. ומשם בערה, היא הבאר אשר אמר אדוני למשה, אסוף את העם ותנה להם מים. כן? ויש לנו עוד משהו שמופיע פה, איזשהו באר, שזה אותו הבאר שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, לאסוף את העם וניתן להם מים. אז ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי באר אנולה, באר חפרו השרים, קראו הנדיבי העם, ממחוקק משנותם ומדבר מתנה. ואז יש שירה של עם ישראל על הבאר, הבאר שחפרו השרים, דהיינו בפשטות הכוונה, הבאר שחפרו בסיפור של משה שהיכה בסלע, כן? ובעצם קראו הנדיבי העם, במחוקק ממשנותם, כן? עם המקל, ככה הם חקקו את הבאר, וממדבר מתנה, וממתנה נחליאל, ומחניאל במות, ובאות הגאי ישר בשדה מואב, וראש הפסגה, ונשקפה על פני הישימון. אלו הפסוקים שאנחנו רוצים בעזרת השם להתעסק עמהם, הם מאוד סתומים בפשוטו של מקרא, ואנחנו נראה איך חז"ל מתייחסים לפסוקים הללו, ומה הם לומדים מהם. אז בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, נתחיל. הפסוק אומר, המדרש אומר, בפרשה י"ט, אות כ"ד. ויסעו בני ישראל ויחנו באובות, שנעשו אויבים למקום. ויחנו באיי העברים, שהיו מלאים עבירה. ויחנו בנחל זרד, שלא היה הנחל אלא מלוא זרת, כלומר, מלוא אצבע קטנה, או מלוא חצי אמה, כן? יש כמה הסברים מה זה זרת, אבל נגיד השיעור הכי גדול של זרת זה חצי אמה, כן? ולא יכלו לעברו 38 שנה, שנאמר, עתה קומו ועברו לכם את נחל זרת. וכתיב, וימים אשר הלכו מקדש ברנע עד אשר עברנו את נחל זרת, 38 שנה, עד תום כל הדור. משם נסעו ויחנו מעבר ארנון, מה זה ארנון? שנתרצה להם הקדוש ברוך הוא. זהו, אז קודם כל דברי המדרש פה על הפסוקים, אז אני מזכיר, הפסוקים תמוהים והמדרש מסביר, נכון? אז מה הוא מסביר לנו? הפסוקים לכאורה, הפסוקים הראשונים, מאובות לאיי העברים, הכל זה שמות של מקומות. נכון. אז למה חז"ל ככה כאילו לומדים את זה בצורה שהם לא היו בסדר? אז בואו נתחיל מפה. אז אני אשאל אותך שאלה. אתה בעל קורא, ותיק ומנוסה, נכון?
אתה בטר מכיר את פרשת מסעה? טוב, אז תגיד, עכשיו אני שואל אותך, נו תגיד, מה קורה, מה ההפרש בין המסעות שפה למסעות שבפרשת מסעה? זה שזה בכל, פה זה מפורט. מה, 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 פה זה עניין, יש פה שלוש, ארבע מסעות, שם במסעה יש את כל המסעות. או. זה סתם כאילו... רגע, שנייה, רגע, תן לו, אני רוצה ש... שם כל המסעות נמשכו... כמה מסעות יש שם? מבית. מבית מסעות, נכון? בפרשת מסעה יש לנו 42 מסעות, ופה כמה מסעות יש לנו? ארבע, חמש, שלוש, ארבע. טוב, אז איזה שאלה נשאלת, רבי בפשט? איפה כל המסעות? איפה כל המסעות, נכון? הפסוקים בכלל לא פשוטים. אתה בא לספר עכשיו מה קרה במדבר, ויחנו באובות, מאובות ליעברים. עכשיו, בוא נוסיף רבי מתן. מה קרה במקומות האלה? אובות, יעברים, נחל זרד. לא קרה שם כלום. לא קרה שם כלום? כן. נו, אז איזו שאלה נשאלת? אז למה כתוב פה את הפסוקים האלה אם לא קרה בהם כלום? נכון. שאלה עצומה. כלומר, אנחנו רואים, זה לא אני אמרתי, זה הוא שאל, כן? כי הוא אמר שהפסוקים פשוטים. עכשיו, אז הפסוקים נכאורה מאוד פשוטים, נכון? מספרים לך ארבע מסעות. מה הבעיה? יש לך 42 מסעות. פרשת מסעה, הרבה מקומות, מה שנקרא, עתירי היסטוריה, כן? שכל אבן שאתה הופך שם, יש לך סיפור לספר. באה התורה, בחרה ארבע מסעות, מה שנקרא, אינקוניטו, כלומר, אף אחד לא יודע מה קרה שם, והיא שמה את זה בפרונט, וזהו. אז מה חז"ל שואלים את עצמם? מה קרה? מה קרה, כן? מה קורה במקומות הללו? עכשיו, הנחת היסוד היא מה? תגידו לי בפשט עכשיו, בפשט. אם התורה מספרת על ארבעת המקומות האלה, מה זה אומר בפשוטו של מקרא? כנראה שזה משהו רציני, זה חפלי. או, כנראה שהמקומות האלה הם מקומות רציניים. אמנם אנחנו לא יודעים. אמנם אנחנו לא יודעים, נכון? אבל אם התורה מסכמת 40 שנות נידודים במדבר בארבע מסעות, והיא משמיטה כל מיני מסעות אחרים, כנראה שמה זה נקרא, המקומות האלה הם נקודות מפנה, חשובות. טוב, אז מה אומרים לנו חז"ל? בוא נגלה לכם מה קרה. עכשיו, האמת היא שזה לא דווקא גילוי מה קרה. אני אפילו לא הולך על הכיוון של גילוי. יכול להיות שגילוי הוא לא גילוי, אבל הנקודה היא, ברור שקרה שם משהו, קרה שם משהו, וברור מצד שני שמה? מה ברור מצד שני? קרה שם משהו, וברור מצד שני שמה? שאנחנו לא יודעים מה קרה. טוב, אז עכשיו תגיד לי אחד פלוס אחד. קרה שם משהו מאוד חשוב, ואנחנו לא יודעים מה קרה. מה אומרים חז"ל? יש שם במקום. כן, אז הם מחפשים רמז בשם. אבל מה ברור לחז"ל? היה משהו רע. התורה לא רוצה לספר. קרה משהו רע, אבל כשאוהבים, אנחנו אומרים, אנחנו לא צריכים, מה שנקרא, לחפש את הכביסה המלוכלכת בחוץ. אז קרה ארבע מקומות חשובים, משה רבנו מספר, אתם זוכרים, עברנו פה, עברנו פה, עברנו שם, איך אומרים, עם ישראל מורידים את הראש, כולם שותקים כאילו, הכל ברור. אבל האמת, קרה שם דברים קשים, והתורה פשוט לא רוצה להאריך בדברים הקשים של עם ישראל. זה בפשוטו של מקרא. אומרים חז"ל, טוב, אז עם כל זאת, בואו נאחז את זה במקרא. אז מה זה? ויסעו בני ישראל מאובות, נעשו אויבים למקום. ואחר כך, ויחנו ביעברים מלא עבירה. ויחנו בנחל זרד, לא היה נחל אלא מלוא זרת. לא יכלו לעוברו 38 שנה. איך זה הגיוני? תגיד אתה, איך זה הגיוני? מה זה? כי הם לא יכלו לעבור. הנחל היה, מה זה? זרת? לא יכולים לעבור אותו. לא באמת שהם לא יכלו לעבור. הנחל עולה, ואז
והם צריכים להישאר שם, ולמד שם לא נכנסים לרדת. זה הזמן שהדור מת. עכשיו אני שואל אותך, רגע, למה לא עברו את נחל זרד? כי נהן שוב. נכון. כי אמרו להם, פשוט אתם לא... אתם לא עוברים את זה. אבל איך המדרש מציג את זה? לא הייתה להם יכולת. זה לא הפשט. זה לא... מה זה לא הייתה להם יכולת? זה לא נכון. יש ציווי מפורש. רבותיי, אתם ככה עשיתם חטא מרגלים, ארץ ישראל נהיית. אין. והמדרש מציג את זה אחרת. איך המדרש תפס? לא, שהם גם בעצם תהיה שלא ניסו לא ניסו, אמרו, זהו, חלס? איך המדרש? לא, ולא יכלו לעבור, כלומר, יכול להיות, המדרש אומר, הם רצו לעבור. יופו. יכלו, יכלו. ומה הקשר בין המסעות הראשונים לסיפור של נחל זרד? אולי זה בא להראות משהו שלילי עליהם, זאת אומרת, שזה היה רק חצי זרד, ובכל זאת הם אמרו כאילו שהם לא יכולים. כאילו הם חיפשו תירוץ, למה הם לא יכולים? הם חיפשו תירוץ. יכול להיות, אבל תראה, אני נוטה לחשוב שהמדרש הוא לא סתם מחבר, כאילו הפסוק לא סתם מחבר את הפסוקים הללו, וגם המדרש לא סתם מחבר את הפסוקים הללו. אני חושב שזה החליש אותם על כל העבירות שהם עשו, אבל לא החליש אותם כל העבירות שהם עשו, ואז מה? ולכן לא יכלו לעבור, נכון? זה לכאורה בקריאה שטחית של המדרש. אתם מלאי העבירות, אתם אויבים למקום, אז כמובן אתם לא יכולים לעבור אפילו נחל קטן. כן, אבל מה החידוש בתפיסה? שהכוח של בן אדם זה לא אני לא רוצה מדיד. מה החידוש בתפיסה לעומת ההבנה לכאורה הפשוטה של המקראות? יש יכול, כאילו, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא מנע את זה לגמרי, הוא אמר, אם תרצו, כאילו, תוכלו לעלות. יש פה תוכחה אדירה בעצם, לפי חז"ל. מה, בעצם היו יכולים להיכנס לארץ? היו יכולים להיכנס לארץ, למה? מה הנחת היסוד של חז"ל? בגלל העבירות. אבל מה הנחת היסוד של חז"ל בעצם, לפני העבירות? מה הנחת היסוד של חז"ל? הם בעצם לא רצו להיכנס. אבל לפני כן, עוד. הרי הייתה גזירה, נכון? אתם לא תיכנסו לארץ. מה נחת היסוד של חז"ל? שאפשר לבטל גזירות. אנחנו יש לנו כלל גדול שמה? אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, לא התייאש עצמו מן הרחמים. דהיינו במילים אחרות. אם עם ישראל באמת היה רוצה, אין דבר שעומד בפני התשובה. אלא שבנידודי המדבר, עדיין הייתה איזושהי חולשה רוחנית. ואותה חולשה רוחנית היא זו שעשתה שהגזרה התקיימה. הם היו באובות, אויבי המקום, היו ב... איך אומרים זה? באי העברים, מלא עבירה, ולכן לא יכלו לעבור את נחל זרד 38 שנה. כי אם באמת היו משנים באותו הזמן, יכול להיות שיכלו, היו יכולים לעבור את נחל זרד. כן. אז מה הרבי גדל מהפילים? מה, אז זו שאלה טובה מה שאתה שואל. אתה אומר, המעפילים שינו את עינינו ועלינו כי... אני אומר, זוכר לך להפילה, באמת, כמה שהם חטאו, אנחנו רוצים עכשיו לעלות. נכון. חטאנו ועכשיו... כי חטאנו, כן, עינינו ועלינו כי חטאנו. זה לא תשובה באמת, איך אומרים? יש... תראה. לא חזרו תשובה. זה, בוא נגיד, גם אפילו אם הייתה חזרה בתשובה. אנחנו יודעים, יש כמה דרגות בחזרה. יש כמה דרגות בחזרה בתשובה. וזה שעם ישראל רצו, היו מעפילים, כן? היו, דרך אגב, כן, היו, זה לא שכל העם העפיל, כן? בואו נהיה ברורים. היו כמה אנשים שרצו להעפיל, כן? אותם אנשים שרצו להעפיל, משה רבנו אומר להם, תשמעו, זה לא הזמן. אתם חטאתם עכשיו. אתם צריכים איזושהי כפרה. אבל כמה הזמן כפרה? כמה זמן? זאת השאלה הגדולה. נגזר עונש של 40 שנה, כן, להסתובב במדבר, אבל השאלה אם היו יכולים לקצר את זה. ולכאורה, כן היו יכולים לקצר את זה. זה מה שנראה לכאורה מהמדרש הזה. שהיו יכולים לקצר את זה. כתוב פה שהם לא יכלו, זה לא ברצון, כתוב לא יכלו.
וגם אחר כך מביאים את הפסוק מדברים עד תום כל הדור. כלומר, מזכירים את הגזרה שמלכו גזר אחרי חטא המרגלים. נכון, ברור. נמות, כלומר, הייתי מנוע עד שלא ימותו כולם. וגם האבות ויהיה עברים, זה לפני 38 שנה. כלומר, זה לא מתאר את הפרק גמר של 38 שנה. מה שהרב אומר עכשיו זה שהיו עבירות בתוך 38 שנה שהיו רחוקים בעצם מהרצון להגיע לארץ ישראל. אבל אבות ויהיה עברים. זה לפני כן, בנחל זרד, משם מתחיל 38 שנה. מתי האובות והעברים, מתי העבירות? לפני 38 שנה. זה כל הפרק הזה של המרגלים וכל החטאים של... אני לא מבין למה אתה אומר את זה. אני שומע מה שאתה אומר. לא, אני אומר בפסוק, אנשים עברנו את נחל זרד 38 שנה. אחרי שעברנו את נחל זרד, עברו 38 שנה במדבר. אפשר לקרוא, לא שהם 38 שנה הם היו שם. לא יכלו לעוברו 38 שנה? לא, הפשט הוא, בימים אשר הלכנו מקדש ברנע, שזה יצאת, קדש ברנע זה יציאה ממצרים. עד אשר עברנו את נחל זרד, דיינו, נכנסנו לארץ ישראל, 38 שנה. עד תום כל הדור, כן. אני לא מבין מה שאתה רוצה לומר, שיהיה עברים ועובות, זה לפני חטא המרגלים. לא, לא לפני, זה כל התקופה הזאת, זה לא בתוך ה-38, בתוך השנתיים הראשונות. אני לא חושב, עד כמה שזכור לי, זה לא נכון גם. אז איפה חסר לנו שנתיים? לא, השנתיים הראשונות זה השנתיים של התארגנות, של בניין המשכן ומתן תורה וכו'. כן? כן, אבל אין להם חטאים לשנתיים. מחטא הרגלים, אז זה היה האחרון לפני 38 שנה. כן. מחטא המרגלים, 40 שנה זה לא מחטא המרגלים רבותיי, 40 שנה זה מיציאת מצרים. כן, ומחטא המרגלים זה האחרון, זה חטא האחרון. מחטא המרגלים 38 שנה. זה חטא האחרון שהיה להם, שנגזר 38 שנה עכשיו להיות. אז אני לא מבין ככה בכלל, אבל זו שאלה טובה אתה שואל, בוא נבדוק. איפה זה? בפרשת? דברים. לא, פרשת מסעי, למה דברים? לא. מסע, הנה. זה בפסוק ממה. זה פסוק ממדלת, זה פסוק ממה, בפרשת מסעי, זה מהמסעות האחרונים. בסדר? זה סמוך, זה ממש מהמסעות האחרונים. אתה רואה? פסוק ממדלת, זה אחרי... זה גם מוכח, זה אחרי מיטת אהרון בכלל, כתוב. כן, ויסעו מאובות בסוג ממדלת בפרשת מסעי. ויסעו מאובות ואנחנו ביהיה עברים בגבול מואב. ויסעו מאים ויחנו בדיבון גן. כלומר, עד ממש סמוך לעברת נחל זרד, המדרש מבין שהם היו בחטא. כן? וזה בעצם הסיבה שהם לא יכלו לעבור. כי עדיין לא היה איזשהו... עדיין לא הייתה איזושהי חזרה בתשובה. עד רבה, אני חושב שזה עוד יותר מחזק, שאתה רואה שממש עד הדקה האחרונה היה מצב בעייתי, וזו הסיבה שבאמת הם לא עברו. כן? ויש פה, אני חושב, דווקא אמירה חשובה בשביל כולנו. גם כשיש גזרה קשה, באמת אדם לא יתייאש עצמו מנה, לא יתייאש עצמו מנה, מן הרחמים. טוב, בואו עכשיו ניגש לגופו של עניין. אז יש סיפור, נכון? מגיעים, עוברים את נחל ארנון, וכנראה בנחל ארנון חזרו בתשובה, ובאמת הם עוברים נכנסים לכיוון ארץ ישראל. ואז מה קורה בנחל ארנון? מה קורה בנחל ארנון? מלחמה. אז היה איזשהו... היה שם איזה מאורע, ומתוך זה יש איזה שירה, נכון? מה הסיפור? אתם מכירים את הסיפור?
בטח שאתם מכירים את הסיפור. כל הגננות סיפרו. נכון? כל הגננות סיפרו, שמה היה? אז היה שני ערים גבוהים, נכון? שני ערים גבוהים, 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 ובאחד יש מערות, בשני יש ככה שפיצים כמין דדים, ומה עשו שמה? אז הם התכוננו שמה, עם בבני בליסטראות, ונכנסו למערות, ומעל הקוצים הללו, ומה הם חשבו? עם ישראל יעבור, סיימנו. ואז מה קרה? מה קרה? היה נס, נכון? היה נס, שני הערים נפגשו זה בזה, הנקיקים נכנסו בתוך המערות, מחצו אותם למוות, והכל ככה ממש ממש יפה התיישר. נכון? כן. יפה. כל זה כתוב איפה? פה במדרש. הגננת היא לא המציאה את הסיפור, זה אותנטי, זה כתוב במדרש. טוב, עכשיו עם כל זאת נקרא כמה שורות מהמדרש כדי להבין קצת יותר את הסיפור. אז אשר ישראל את השירה הזאת, השירה הזאת נאמרה בסוף 40 שנה. עכשיו, על מה מדברת השירה? לבאר. על איבר. אז השירה מדברת על הבאר. איזה שאלה נשאלת? לא, למה עכשיו? למה עכשיו? והבאר ניתנה להם מתחילת 40. מה זאת אומרת? אתה מתמורה, אחרי 40 שנה, אתה משבח על הבאר. רגע, הבאר איתך? 40 שנה. ומה רע לי כתב כאן? טוב, אז אחר כך, העניין הזה נדרש למעלה ממנו, כלומר זה קשור לסיפור לפני כן, על כן יאמר בספר מלחמות השם אדוואב וסופה, אדוואב שעשה להם הקדוש ברוך הוא אותות וניסים בנחל ארנות כניסים שעשה להם בים סוף. אז מה זה אדוואב וסופה ואת הנחלים ארנון? ואיב וסופה. אז מה כתוב במלחמות השם רבותיי? בספר מלחמות השם כתוב בעצם שני סיפורים. מה הם שני הסיפורים? קריאת ים סוף ומעשה ארנון. זה שני הסיפורים. ומה הניסים שבנחל ארנון? אז הסיפור של הגננת, אלא שמה קרה? מה קרה? ועברו ישראל על אותם הערים ולא ידעו כל הניסים הללו. הרי בני ישראל הם מגיעים, הם רואים מהשטח מה שנקרא שטח נקי, שטח פנוי. אמר הקדוש ברוך הוא, הרי אני מודיע לבניי, כמה אוכלוסין ניבט מפניהם. עם ישראל צריכים לדעת מה קרה פה. ירדה הבאר לאותן המערות והוציאה גולגוליות וזרועות ורגליים שאין להם חקר. אז הבאר ככה אספה את כל מיני שלדים, וישראל חזרו לבקש את הבאר. עכשיו, עם ישראל פתאום היו צמאים. כי הם בטיול. וראו אותה שהיא יוצאה מלאה מתוך הנחל ומוצאה איברים איברים. ופתאום רואים כל מיני איברים. ואז ומניין שהבאר הודיע להם שנאמר וישת הנחלים משם בערה, וכי משם הייתה, כלומר הבאר הרי לא הגיעה מהנחל ארנון, אלא מתחילת 40 שנה הייתה. אלא שירדה ופרסמה להם. בסדר? אז הקשר בין הבאר לבין הנחלים ארנון זה מה? שהבאר פרסמה את את הנס. טוב, יפה. זה הסיפור. מקובל, נכון? כתוב בחזל. יפה. עכשיו, השאלה הגדולה היא מה? איך בגלל שראו את הפגרים, הבינו שזה מה שקרה. אז איך הבינו שזה מה שקרה? עוד שאלה. מאיפה חזל למדו את זה מהפסוק? תראה, אפשר לומר שהייתה איזושהי מסורת. יכול להיות, הייתה איזו פשטות, הייתה איזו מסורת על מה שקרה בדיוק שם. כן, כי הרי כתוב בספר מלחמות השם. אז יש איזה מסורת. אבל איזה שאלה צריך לשאול עוד? למה הבאר מודיע? בסדר. עוד שאלות. למה הנס נעשה בצורה שהם לא יודעים? למה הנס נעשה בצורה שהם לא יודעים? בסדר. עוד שאלה. כאילו למה כאן יש פה עושה נס? לא זאת אומרת, רגע, אני צריך להודיע להם. אני צריך להודיע להם. עוד שאלה. פשוטו, אני שואל בפשט, רבותיי. פשט. עוד שאלה בפשט. למה עכשיו? מה? פשט, פשט, פשט. למה פשט, פשט. למה פשט, פשט, פשט.
נו, סתם, למה התורה לא מספרת את זה? למה צריכים לגננת? למה צריכים למדרש? למה התורה לא מספרת? הרי קרה שם משהו, כן? כלומר, למה התורה לא מספרת? ואם התורה לא רצתה לספר, אז למה המדרש? הוא מספר. מה? לא, אבל פה זה עוד יותר חזק. אתה יכול לשאול לכל מדרש, למה המדרש מגלה מה שהתורה חיסתה. אבל פה, ברור בפסוקים שקרה פה משהו. נכון? הפסוק, הרי הפסוק אומר, הם כתבו במלחמות, בספר מלחמות השם, את ואי וסובב את הנחלים ארנון. כלומר, התורה אומרת בפירוש, קרה פה משהו, אבל היא סתמה. למה, עכשיו, למה, קרה פה משהו. נו, אז את שותקת, סימן שמה? אני לא יודע, אבל... שותקת. מה המדרש בא לגלות? טוב, נשאל עוד שאלה רבותיי. מה הקשר בין קריאת ים סוף לנחלי ארנון? מניין לחז"ל שוו וסופה זה נחל, זה קריאת ים סוף? וו וסופה. תוסיפה, תוריד וו, זה בסדר, הכל טוב. היה פעלת גם את כל הגופות. טוב, אז הנה, יש לך אשמח למדרש. אבל אני שואל בפשט. טבע, בשביל הלכת... בפשט, בפשט אני שואל. תגידו לי, איפה האחיזה בפשט שיש הקבלה בין שני המאורעות האלה? שינוי בטבע, כשעולים לארץ ישראל. יש פה שינוי בטבע. יש פה איזה שינוי ביציאת מצרים ובכניסה לארץ ישראל. יפה, יפה. אבל אני שואל בפשט. אני שואל בפשט. תגידו לי, אחיזה בפשט... שיש... הקבלה ברורה בין שתי המאורעות האלה. יש שירה, יפה. מה עוד? מה עוד? מה עוד בשירה? תקחו בשירה. יש שתי שירות בכל התורה כולה, אתם יודעים. שתי שירות. אז יש שם משה ו... לא, יש עוד איזה. שירת האזינו. כן, זה לא שירה של עם ישראל. לא, בסדר, אז זה שירה של משה. אז יש שתי שירות. שתי שירות. מה הם שתי השירות? אז יש שם משה ומה? אז ישיר ישראל, שמתם לב לביטוי? אז ישיר משה, אז ישיר, יפה. משה ובני ישראל. כן, ופה כתוב? רק ישיר ישראל. אז ישיר ישראל, המדרש ישאל, איפה משה רבנו? עוד שנייה. אבל ברור שמה? התורה משתמשת באותו הביטוי, אז ישיר. מה קרה שפה שרו ופה שרו? כנראה שמה? שיש פה, נקרא לזה שתי מאורעות, שהם צריכים לשיר להם והם מקבילים. לכן כשחזן אומרים, מה זה ואהב בסופה? מה הם אומרים? ים סוף. למה? כי איפה מצאתי עוד שירה? בים סוף. את ואהב בסופה. מילולית? זה לא, הבא הזאת צריך להגיד יוד יאהב בסופה. כן, זה לא מילים בעברית. יאהב כמו נתן. כמו. בסופה. מה שהביא להם בסוף. מה הביא להם בסוף? אז היה איזשהו נס שקשור לסוף. מה זה הנס שקשור לסוף? אז השם משה ובני ישראל את השירה הזאת השם וכו'. בסדר? לכן אני אומר, האחיזה בפשט היא פשוטה. יש לנו שתי שירות בתורה, שתיהם כתוב בהם אז ישיר, וכתוב שבמלחמות השם יש שתי מאורעות, ואהב בסופה והנחלים ארנון. באים חז"ל ואומרים לנו, זה קריאת ים סוף וזה נחלים ארנון. יפה. עכשיו, למה התורה לא סיפרה את זה פה? מה התורה לא סיפרה? למה התורה לא סיפרה? לכאורה, עם ישראל ידע מה קרה? לא. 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 בני ישראל לא ידעו מה קרה בכלל. כלומר, הם התנהלו בחיים, עברו, והיו יכולים לא לשים לב בכלל. היה איזשהו משהו קשור לבאר, ראו איברים, ראו זה, הבינו שקרה פה משהו. ואז מה הם עושים? הם שרים. הם שרים כמו איפה? כמו קריאת ים סוף. מה קורה פה בעצם? קורה פה משהו, מאורע מאוד מאוד
יפה של עם ישראל. אנחנו רגילים להשאיר על מה? כשרואים. נכון? אתה רואה קריאת ים סוף, סוס ורחובו רמה בים, המים להם חומה, ממינה ומסמולם, כן, עוברים. טוב, אתה אומר, וואלה, נס. איך אפשר שלא שלא להשאיר. אבל, מה שנקרא, בחיים שלנו, אנחנו מתנהלים, ואם אין פה משהו גרנדיוזי, לא מתרגשים. לא מתרגשים. מה קרה פה? על פניו משהו, כלום. עם ישראל לא ידעו כלום. לא ראו כלום, לא שמעו כלום. לאחר זמן, הם הבינו, בהיקש השכלי, שקרה פה משהו. למה הם הבינו שקרה פה משהו, רבותיי? אני אגיד לכם בצורה מאוד פשוטה. נחל ארנון הוא קיים עד היום. הוא קיים. תסתכלו. הוא קיים עד היום. מה מיוחד בנחל ארנון? עד היום. הוא מאוד עמוק בין שני הערים. עכשיו, וזה כביש. זה מירדן לפה. ממדינת ירדן לפה. תחפש. אתה יכול לחפש באנציקלופדיה? נחל ארנון. כן? נחל הכוונה? ערוץ נחל. לכיוון ישראל לא, לכיוון. לכיוון. עכשיו, הוא לכיוון. עכשיו, מה קורה בעצם? זה מקום שכשאתה עובר דרכו? שטח נחות. זה שטח נחות, בדיוק. זה השטח שבו, איך אומרים, מי שלא עושה מערב שם, אז הוא צריך להוריד את הדרגות. הוא לא יודע לעשות מלחמה. עכשיו, מה קורה? עם ישראל עובר את נחל ארנון. עכשיו, תשימו לב, הם לא עוברים ככה עם סיירות מעל גובה הערים וזה. הם עוברים עם הנשים, הילדים, החמורים והצון, כן? עכשיו, כולם עוברים למטה. צפיפות, מה שנקרא עומס. כן? מה היו צריכים לצפות במצב כזה? לגרוע מכל. תשים, אתה מבין, הבן אדם עובר עם נשים ילדים בטף, כן? בנחל למטה, וכולם יודעים מה אתה, שאתה בא לתקוף. אז מה היו צריכים לעשות האימורים? לעשות מערב. כן, זאת אומרת, מה שחזן מספרים לנו, הם לא מספרים לנו סתם את זה באוויר. זה, מי שמכיר את הטופוגרפיה, הוא מבין שזה הדבר הכי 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 מתבקש. עכשיו, עם ישראל עובר את נחל ארנון, ומה הוא מבין? הוא מסתכל אחורה, והוא אומר לעצמו, וואלה, מה קרה? לא קרה כלום. לא קרה כלום. ברגע הזה, מה הם אומרים? הם אומרים שירה. על מה הם אומרים שירה בעצם? הם אומרים שירה על זה שלא קרה כלום. איזה שירה זה? זה שירה של רמה גבוהה מאוד. זה השירה של מי שכבר יודע להודות לא על הנס הגלוי, אלא על הנס הנסתר. התורה לא סיפרה את הנס, למה? כי אם את התורה הייתה מספרת לך את הנס, אז היית אומר, טוב, תראה, רואים ניסים כאלה גדולים, אז ברור שאומרים שירה. אבל הגדלות של עם ישראל, שהם אמרו שירה בלי מה? בלי לראות את הנס. הם ידעו על הנס באופן כזה או אחר, על ידי הבאר, ראו כל מיני גולגולות. אבל שוב, הם לא ראו בעיניים מה שהגננת סיפרה לנו, כן, שהערים זה, בני ישראל, הם לא ראו את זה. כן, כלומר, זה לא, הם הבינו, זה לא שהם רק אמרו, וואי, זה מזה שהרמי ולא קרה כלום. אני, אתה יודע, אני בכוונת מתכוון, אתה שם לב למה שאני עושה, ואני שמח שאתה שם לב. אני בכוונת מתכוון, קופץ מהפשט לדרש, כי זה מדרש. זאת אומרת, מה בדיוק קרה שם מבחינת הנס, אני לא יודע. יכול להיות שבאמת קרה בדיוק כמו שכתוב במדרש, וזה על פי מסורת. ויכול להיות שבאמת גם לא קרה שום דבר. ועדיין עם ישראל הודע. והתורה סתמה, כי באמת מבחינת התורה ההודעה לא באה דווקא בגלל שראו איזה נס.
אלא הם עברו במקום הזה של ארנון והם אמרו נס. מה הנס? לא יודע בדיוק מה קרה. אבל הנס הוא לא היה נס גלוי, זה ברור. זה ברור מהמקרא. זה גם ברור מחזל. גם חזל אומרים לנו שלא היה פה נס גלוי. נודע להם לאחר מכן. הכוונה היה גלוי לעיניהם. כן, כן. הכוונה לא היה גלוי לעיניהם. ההנהגה היא פחות ניסית, אבל הנקודה היא, וזו הנקודה שאנחנו צריכים ללמוד לעצמנו, ההנהגה היא פחות ניסית, אבל מה הם עושים? הם שרים. הם שרים. וזה בעצם, פה עם ישראל מגיע לדרגה מאוד גבוהה. היכולת להודות על הנס הנסתר. אתם יודעים שהרמב"ן כותב בסוף פרשת בו, שכל המטרה של היהודי על האדמות, וכל המטרה של הניסים שכתובים בתורה, זה שהאדם יאמין לא בניסים הגלויים, אלא בניסים הנסתרים. למה זה נסתר? לא הבנתי. למה זה לא גלוי? הרי אני מודיע, אני מודיע להם, מה זה אומר? נודע לך. זה כמו שנודע לך הרבה דברים, נספר לך. אתה, היה מלחמת שנקראת מלחמת ששת הימים. נכון? המלחמה לכאורה התנהלה בצורה טבעית. לאחר מכן נודע לנו שהמקם של הסור של הירדנים באותו זמן לא עבד. ואחר מכן נודע לנו שבאותו לילה הקצינים המצרים עשו חינגה. כן? נודע לנו. ברור שמי שהיה... עכשיו רגע, נודע לנו. עכשיו מה אתה עושה עם זה? וזאת השאלה הגדולה. מה אתה עושה עם זה? האם אתה אומר, וואו, יד השם הייתה שם. הנס היה לכאורה נסתר, כן? זה לא נס גלוי. זה לא שבמלחמת ששת הימים, כן? המצרים ככה באו לתקוף אותנו, והיה שורה של מלאכים שזרקו עליהם לפידי אש, ונפלו עליהם אבני על גביש מן השמיים. זה לא היה. זה היה הכל בדרך לכאורה טבעית. הפצצנו אותם, וברוך השם, איך אומרים? הפצצות פגעו, כן? פגעו, בסדר? לאחר מכן נודע לנו את גודל ההשגחה. עכשיו, תמיד יש מי שיגיד שמה? מקראו. מקראו. ויש מי שאומר, אז ישיר ישראל. כלומר, נודע להם לאחר מכן, הם לא נשארו אדישים. הם אמרו, ריבונו של עולם, תראה פה מה קרה. הקדוש ברוך הוא הציל אותנו. עברנו פה במלכודת מוות, והקדוש ברוך הוא הציל אותנו. והם אמרו על זה שירה, בדיוק כמו אותה שירה שאמרו, אני ים סוף. זה הגודל. אתה צריך להגיד הלל ביום העצמאות או ביום ירושלים, באותה שמחה שאתה אומר את הלל, בליל שביעי של פסח. רגע, זה היה ניסים. נסתרים. מה זה משנה? מה זה משנה? היהודי המאמין, הוא לא עושה הבחנה. היהודי המאמין, הוא מבין שכמו שיש ניסים גלויים, יש ניסים נסתרים, אבל הכל מת השם יתברך. וזה בדיוק מה שקורה פה בנחל ארנון. אנחנו מגיעים פה לסוף 40 שנות מדבר, עם ישראל כבר התחנך. היה לו מן, היה לו בער, היה לו נקבות, היה לו ניסים כל הזמן, אבל הוא כבר הבין שהקדוש ברוך הוא פועל בצורה גם כן מסותרת. לא חייבים לראות נס גלוי כדי להודות לשם. גם הניסים הנסתרים מודים עליהם. גם על הניסים הנסתרים מודים עליהם. וזה מה שקורה בנחל ארנון. זה שירה נפלאה. אז למה בכל זאת המדרש אומר את הנס הזה? המדרש מספר לנו בדיוק כמו שביום ששת הימים סופר לנו. כלומר, המדרש אומר לנו, אני אראה לך, היה פה באמת משהו מאוד מאוד גרנדיוזי. אבל המדרש גם אומר בצורה ברורה, עם ישראל לא ידעו מזה. כן? לכן אני לא נכנס בפרטים שמה קרה מבחינה גרנדיוזית. זה פחות, מה שנקרא, זה פחות העניין. העניין הוא שעם ישראל לא ידע מזה. זה ה... זו בעצם שירה יותר גבוהה משירת הים. זה שירה מאוד גבוהה, באמת. בהחלט זה שירה מאוד גבוהה. זה אותה, בוא נגיד, מבחינת המקרא, זה אותה שירה. זה אותו הביטוי, אותו, איך אומרים, מתווה לשון. אותו מתווה לשון. רב, כן. אם זה מקום שהוא כל כך ידוע שאפשר לעשות שם הרב, למה לפני שהרבו לא בדקו אם יש להם הרבה מכנסו למקום סכנה? נו, זו שאלה מצוינת מה שאתה שואל. נכון. תראה, עם ישראל הוא עם קצת, מה שנקרא, אוהב סיכונים.
כן. הם כן נערכו למלחמה. ודאי, נערכו למלחמה, ודאי, כן, שלחו מרגלים, לא יסמכו על הנס, אבל מה לעשות, אין לך ברירה, זה המקום שצריך לעבור. זה לא כתוב שהם נכנסו לנחל. מה? לא כתוב שהם נכנסו לנחל. איפה? לא, עכשיו עבודה, במדרש, כתוב שלא יצריכה... הפסד, הפשד הפסוק. במדרש, לא יצריכה נרד למטה מן הנחל. רגע, זה... שנייה, זה אתה אומר את המדרש, אני אומר פשד. ואשד, כן? כתוב. ואת הנחל עם ארנון. מספרים על הנחל של ארנון. רבותיי, תחשבו, תעזבו, תעזבו, בפשוטו, הרי בפשוטו של מקרא, עוד פעם, הם עברו דרך המקום שנקרא נחל ארנון. ואז כוח ראשון ראה שאין שם ערה ואין שם כלום, עוד פעם, אני לא יודע בדיוק מה קרה מבחינה, מה שנקרא בדיוק מהבחינה המציאותית, כן? איפה אתה קורא? אני מדבר איתך... אתה קורא, אני יודע שאתה קורא את המדרש, ואני לא קורא את המדרש בכוונה. אני קורא את הפסוקים. כי הפסוקים אומרים שעברו בנחלים. כן? הם עברו בנחל. חזן אומרים לנו, דע לך, באצל, הם לא הבינו את הסכנה שהייתה שם. הם לא הבינו את הסכנה שהייתה שם. בסדר? זה מה שאומר לנו המדרש. והיה צריך להודיע להם את הסכנה שהייתה שם. כן? אבל אני אומר, עד היום אפשר לראות את הנחלים האלה, זה לא שהם נעלמו. עד היום בארנון זה לא שטוח. יש שני ערים ככה. מה, הם היו וחזרו? מה? הם היו וחזרו, בסדר. אבל איפה זה ארנון זו פסוקים? לא כתוב בפסוק שהם אמרו בתוך הנחל. זה כתוב. תקרא רבנו. ויחנו מעבר ארנון אשר אין בא יוצא גמור, כאן גמור נוערי, בן אמרו, על כן נעמם בסדר, ואת הנחלים ארנון. רגע, רבותיי, תקשיבו, תעזבו, אתם לא עובדים נכון. תגיד לי, איך אתה מעביר 600 אלף אנשים, הרגליים לבד מטף על ההר? מי עובר על ההר? גם צבא לא עובר על ההר. תמיד הצבא עובר בנחל. מה הבעיה? צריך לרדת. בעיקרון, להתחיל היה צריך לרדת כדי לעבור בנחל. זה מסוכן ללכת. הערים נסגרו, נצמדו את השני, עבור לנס. אני לא נכנס לזה. זה לא... אני לא נכנס לזה, איך הם עברו בדיוק, מעל איך אומרים זה? מעל האר ובתוך האר ובאיזה גובה של האר. ברור. אני נכנס, אני הולך מצד פשט עכשיו, בסדר? לא מצד מדרש, מצד פשט, הם עברו בנחל וקרה פה משהו מאוד מיוחד בנחל, בסדר? חז"ל אומרים לנו מה קרה בנחל, שהנחל לא היווה מקום סכנה כי הם נמחצו למוות, בסדר? איפה בדיוק הם עברו? אני לא יודע. אני לא יודע, כן? אבל שוב, ברור לנו, ברור בפשט שהיה פה משהו נסתר. נכון? לכן אני יכול להסביר לך, אני יכול להסביר לך את הכל אפילו מה שנקרא בצורה בלי להכניס ניסים אפילו שהנס היה שהם עברו במקום סכנה ולא קרה כלום והם מודים על זה. הם מודים על זה. בסדר? חז"ל מסבירים לנו עד כמה הנס הוא בוא נגיד הפוך. בוא נתחיל הפוך, כי זה הבעיה תמיד שאנחנו קוראים את המדרשים שאנחנו שוכחים להסתכל בצורה פשוטה. אם לא היה את הסיפור במדרש, מה הייתם אומרים? הייתם פשוט לא שמים לב לכלום. כי לא הייתם חושבים ללכת להסתכל על ההר הזה, על הטופוגרפיה שלו ועל הסכנה שלו. חז"ל בעצם, מה הם ציירו לך? צר"ל מסבירים לך, תשמע, יש שני הרים גבוהים ויש בני בליסטרות. הם מסבירים לך בדיוק מה הסכנה המוחשית שהייתה שם. עכשיו, הסכנה הזאת היא טופוגרפית, היא נכונה. זה האמת בדיוק ככה עד היום. אז חז"ל פשוט, במדרש, הם מציירים לך שתבין על מה מדובר. מה הבעיה? עכשיו, איך זה נפתר הבעיה? איך זה נפתר? אז חז"ל מספרים לנו, היה פה איזשהו נס, שלמרות שמבחינה טופוגרפית היה פה סכנה גדולה מאוד, בני ישראל לא נפגעו. בני ישראל לא נפגעו. ועל זה הם אמרו, שירה, אבל הם לא ידעו, עוד פעם, הם לא ידעו, גם לפי חז"ל הם לא ידעו.
לפי חז"ל לא הודיעו להם את הנס, הודיעו להם כמה אוכלוסין איבדתי. כן, רק נודע להם שאיכשהו ניצלו. בסדר? טוב, אז זה נקודה מאוד חשובה. אני חושב שזו נקודה גם, כמו שאמרתי, אנחנו צריכים לסגל אותה לעצמנו. לא לחכות לניסים גלויים, אלא גם כשלכל אחד ואחד מאיתנו בחיים, אתה עושה כל מיני דברים בחיים, ופתאום לפעמים אתה מקבל איזשהו הבזק של הבנה, רגע, קרה שם פה, איך אומרים, היה יכול להסתדר, להתנהל אחרת הסיפור הזה. הרבה פעמים, נגיד לכם דוגמה, הרבה פעמים בחיים יש לך משהו מאוד, שמאוד מדאיג אותך. אתה מאוד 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 דואג. בסדר? בסוף איכשהו זה מסתדר. האם אחרי שזה מסתדר, אתה מסתובב אחורה ואתה אומר, רגע, אני כל כך דאגתי, ולמה דאגתי? למה דאגתי? למה אתה דואג? כי בדרך הטבע אתה לא מוצא פתרון. הרי אם זה מסודר ופשוט, אז זה מסודר ופשוט. אלא מה? בדרך הטבע אתה לא מוצא פתרון. ואיכשהו יצא פתרון. לא בצורה של משה רבנו ירד מן השמיים הלוחות, כן? אלא איכשהו הדברים הסתדרו. איזה מזל, הייתי צריך ניתוח, התקשרתי, אמרו שיש ניתוח מחר. וואו, איזה מזל. בדרך כלל הניתוח זה לפחות 6 חודשים של המתנה. ופה קרה ש... מיד. איזה מזל. האם אתה עוצר ואתה אומר, ריבונו שלם, רגע, רגע, שנייה, פה, מה קרה פה? מה קרה? האם אנחנו מסוגלים באמת להודות לשם בפה מלא על הניסים הקטנים הללו שקורים לנו בחיים? על המעבר בנחל ארנון, כמו שאנחנו מודים על קריאת ים סוף. וזה בעצם הגדלות הענקית שהיה פה, זה הסיפור הזה. זה סיפור שהוא מאוד סתום, אבל בעצם הוא מאוד נפלא. כי מרוב שהוא סתום, אז אתה לא מבין על מה הם אומרים תודה. וזה הגדלות, הם אומרים תודה על דבר סתום. זה הגדלות, לומר תודה גם על דבר סתום. לא על דבר שהוא הכי גלוי. טוב, מה השאר רבותיי? 29. אנחנו נעצור כאן, בעזרת השם, נגיד לכם רק בחצי מילה. חצי מילה ונסיים בזה. בשירה הזאת הוא שמעת שמו של משה רבנו, נכון? כתוב אז השיר משה. ובני ישראל. אבל פה כתוב, אז אשר ישראל. שואלים חז"ל, למה לא כתוב משה? כלומר, הנחת היסוד היא מה? שוודאי שגם משה... אמר שירה. אומרים חז"ל, משה לא אמר שירה, אתה יודע למה? כי הכל פה הגיע דרך הבאר, ואצל הבאר, משה, זה לא הולך טוב איתו. למה זה לא הולך טוב הבאר עם משה? בגלל הבאר הוא לא נכנס ל... לארץ. לכן משה, איך אומרים, על הבאר, הוא לא התלהב יותר מדי. טוב. או חכה. אז כתוב, אבל אז השם משה ובני ישראל את השירה הזאת לשם. פה כתוב, אז ישיר ישראל. לא כתוב לשם. רגע, אז למי הם שרו? אז שואל המדרש, רגע, למה לא כתוב לשם? אומר המדרש, בגלל שלא כתוב משה, אז גם לא כתוב לשם. עכשיו אתה שואל את עצמך, ריבונו של עולם, מה קורה? אז למי הם שרו? מי הם שרו? אני חושב שיש פה יסוד גדול מאוד, משהו מאוד מעניין. בעצם, הקדוש ברוך הוא השמיט את שמו מהשירה הזאת, למרות שוודאי היא הייתה מכוונת אליו, בגלל שחסר בו את משה רבנו. ומה זה אומר? זה אומר שגם כשאנחנו מחפשים איזה תהליך של דבקות בקדוש ברוך הוא, אי אפשר להידבק בקדוש ברוך הוא בלי לעבור דרך משה רבנו. כן? דרך משה רבנו. אם חסר לך את הבחינה של משה רבנו, אז הדבקות לא תהיה דבקות שלמה ומלאה. כביכול, זה מה שכתוב במדרש. הקדוש ברוך הוא אומר, אם משה אינו שם, אני אינו שם. דהיינו, אי אפשר לעקוף את משה רבנו. מה זה הבחינה של משה רבנו? זה הבחינה של... מה
תורה, כן? התורה, בחינת תלמיד חכם, בחינת תורה, בחינת מוריד התורה. דהיינו, אי אפשר להגיע באמת לדבקות גדולה בלי הדבקות גם כן, בתלמידי חכמים, בלי הדבקות בתורה הקדושה. ולכן בעצם, עם שמו של משה הושמד, גם שמו של הקדוש ברוך הוא הושמד. טוב, יש עוד מה להעריך בדברים האלו רבותיי, מי שירצה יסתכל במדרשים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.